היי, זאת אני. וזה חוף הצוק, איפה שגדלתי וביליתי את רוב זמני. היום אני גולשת בעיקר בהילטון. אבל עכשיו גם הוא עמוס ומפוצץ. בעיקר במה שנקרא סכנות, ויותר מגניבים מהם, הירושלמים. גדלתי בשנות ה-90 ואני בין הגולשות הראשונות בארץ. היום יש כבר מלא בנות גולשות והן כולן כל כך חמודות ושוות ומגניבות. אני הולכת בחוף ושני בחורים שמשחקים מתקות אומרים, תראה את זאת, עוד אחת, כל בחורה תופסת גלשן וחושבת שהיא גולשת. אבא שלי לימד אותי לשים שעווה על הגלשן עם נר ולקרוא את הרוח לפי תנודות החול והעלים. הוא הושיב אותי על הצוק ובחן אותי על גבעות חול, בורות וזרמים. וכשלמדתי לגלוש הייתי עם גלשן ישן ושבור. חלמתי לראות גלים מושלמים. דמיינתי שאני גולשת עליהם. אז כשקרובים טסו לחול ביקשתי רק מגזינים של גלישה. כי בוא נודה באמת, בארץ חוף מהמם, אבל גלים אין. אז גדלתי וטיילתי הרבה. חיפשתי את הגל המושלם וגיליתי לא מעט. גיליתי שהגולשים אוהבים להסתובב עם הקישוט שלהם, בעיקר כשיש לה מצלמה ביד. ובעיקר לא הבנתי מה היא עושה כל היום ואיך לא משעמם לה. אז גדלתי וטיילתי וגלשתי בכל האוקיינוסים. וגיליתי גם על עצמי לא מעט. בעיקר שבתכלס סטפני גילמור אני כנראה כבר לא יהיה. ושבגדול אני גם די פחדנית. בעיקר כשהיה מתחיל להיות מעט גבוה. וגיליתי שבחור מספיק שיש לו ביצים גדולות כדי שהוא ירד גל שאני לא. או שאף אחד לא יודע בדיוק מה ההבדל בין גולש וגולש. ושאם יש לך גלשן בבית, סימן שאתה כבר כונס על. לפחות ביוגה כולם יודעים שלא כל מי שמתרגל יוגה הוא גם יוגיסט. אז כל מי שיש לו תמונת גלישה בטינדר, נופ. תלוי מי אתה. וסתם שידע, ככה לא שמים קרם הגנה. אז אני טל, והיום אני מלמדת את הדור הבא. ומנסה להסביר להם את תורת הים, ושלגלוש זה ממש לא רק לעמוד על הגלשן. ואני לובשת בגד ים שלם ולא בקיני קטנטן, ולא באתי לצוף, כי אחרי הכל, לגלוש זה עדיין הדבר שאני חייבת בעולם.